זהו זה, עורך הדין אוריאל לין, נשיא איגוד לשכות המסחר, חבר כנסת פעלתן בעבר, שלום רב לך, בוקר טוב. שלום גדעון ושלום רב לכל המאזינות ואף המאזינים. יפה. אז אנחנו מזכירים למאזינות ולמאזינים שאתה שיגרת פנייה דחופה לשר הבריאות יולי אדלשטיין. מה ביקשת ממנו, אוריאל? תראה גדעון, אני מתבונן בהתנהלות ועדת, סליחה, משרד הבריאות, כן, וקבינט הקורונה במשך כל מאבקנו הנחרץ, כן, בהתפשטות נגיף הקורונה. ואני לא יכול להאמין ולא יכול להבין איך ממשיכים ועושים כל הזמן טעות לאחר טעות, כשהכל נובע מטעות בסיסית אחת. למה הם טועים? למה הם טועים? הרי הם מומחים. אז זו השאלה, זו שאלה נפלאה, גדעון. זה אני אומר, יום אחד אנחנו נצטרך לספר את הסיפור. כיצד משרד שמעסיק עשרות פרופסורים לרפואה, ובהחלט, וגם אנשי מקצוע רציניים במלל, בביטחון, ביחונים, בכל השדות והתחומים הנסתרים אפילו מעינינו, נכשל מסיבה פשוטה, כן, שהם לא מסוגלים לחשוב בצורה הגיונית, בסיסית. מהי הטעות? כן, אתה עומד עם מבחן. מהי הטעות? אני אגיד לך, תראה מהי הטעות. כן. הם, קודם כל, אני רוצה שכולנו נבין שאנחנו יוצאים מהנחת עבודה עם חיסון או בלי חיסון, מה שהזכרת מקודם, כן, אנחנו נחיה בצל הקורונה עוד שנה. כולנו. כן. זו היא הנחת העבודה. ואי אפשר להתחמק מזה ודוד אדם של הרבה מאוד אנשים. עם חיסון או בלי חיסון. מה אתה עושה בשנה הזו? אתה עושה עוד סגר, ואתה עושה עוד מתווה מדורג ליציאה מהסגר, ולאחר מכן עוד סגר וסבבי סגרים, הרי אנחנו נהרוס פה חלק גדול מהכלכלה, ואנחנו נפגע פגיעה אנושה בחברה, וזה ברור, וכולם יודעים את זה, והמספרים כבר בפנינו על הנזקים שנגרמו, רק אני אומר לך, 150 אלף משפחות כבר נפגעו כלכלית קשה, 40 אלף איש ירדו לרמת העוני בגלל המאבק, ואני רק מזכיר בקצר. האם יש דרך אחרת, אוריאל? כן, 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 ללכת באופן סלקטיבי. מה שהם עושים זה ככה, שאם יש מקום שיש התפרצות קורונה, שהם לא שלטו עליו, או למשל שהם הזניחו את זה, כמו למשל החוזרים מארצות אדומות, כן, מה הם עושים? מטילים סגר על כולנו. אז תגיד... הדרך הכי פשטנית, כן, והכי, הייתי אומר, בלתי רציני. הם חייבים לעבוד על פי שלושה אפיקים בלבד, ואני מגדיר אותם. אוקיי. הדבר הראשון, להתמקד בניתוק שרשרת ההדבקה. ותאמין לי, אני לא רוצה לחזור, הייתה רשימה מאוד ארוכה מפורטת בדמרקר, הם פירטו את כל הכשלים, בזה שלא עושים עבודה נכונה בכל הקשור, בניתוק שרשרת ההדבקה. איך מנתקים? איך מנתקים, אוריאל? אז תראה, קודם כל אתה עושה את כל הבדיקות האפשריות, אתה מרחיב את הבדיקות, גם את הבדיקות הרגילות, האפידמיולוגיות, מה שאנחנו רואים, וגם הבדיקות הסרולוגיות, ואתה מאכן ומוצא כיצד האנשים נדבקו, מאיפה הם נדבקו. ואז אתה מבודד את מקורות ההידבקות לאנשים שנדבקו. אני לא רוצה, תשמע, זה עבודה ענפה ומורכבת, אינני אומר שלא, אבל פה חייבים להתמקד. במצבה הראשונה, לתק את שרשרת ההדבקה. דבר שני, כן. הם צריכים לעבוד סלקטיבית במוקדים מייצרי קורונה. בין שאלה אזורים גיאוגרפיים, כן, ובין שאלה פעולות אנושיות כמו התקהלויות פסולות וכל הקשור בכך, שם הם חייבים להתמקד, כן, ולהתמקד חזק ובנחרצות. והדבר השלישי והחשוב ביותר, כן, אני אומר היום, אין שאלה מה לפתוח אלא איך לפתוח. אנחנו חייבים לפתוח את הכל, לאפשר לעצמנו חיים נורמליים עוד שנה בצל הקורונה, אבל לשנות את דפוסי ההתנהגות שלנו, הווה אומר שכל מקום שאנחנו פותחים, כל דבר שאנחנו עושים, כן, חייב לעשות בהבנה שאנחנו רוצים למנוע את פשוט הקורונה. ואתן לך דוגמה הכי פשטנית, שהכי קל לי לתת אותה, כמו למשל בתי תפילה, בין שזה מסגדים או בתי כנסת, אני לתקופה של חצי שנה, הייתי אוסר תפילות בתוך אולמות סגורים, רק תחת כיפת השמיים. לדוגמה, אותו דבר באשר לעסקים, באשר למקומות אחרים. אבל החורף בדרך, איך תוכל?
למה לא? מה קורה באנגליה? אתה היית באנגליה, לך תפקיד באנגליה, עומדים במטריות, מה הבעיה כאן באמת? ראינו עכשיו רק בתוכנית הקטר, עכשיו עומדים במטריות יפות כל הזמן. מה עוד אתה מציע על מנת לנצח במאבק העקוב מווירוסים? אני מציע שהם יפסיקו להטיל סגרים על כלל הציבור כפתרון גורף ובלתי הוגן כלפי החברה הישראלית בכללה. שהם יעברו לתפיסת עבודה סלקטיבית, כפי שאני ציינתי עכשיו. אם את שלושת הערוצים האלה של העבודה הם יעשו קייעות, תאמין לי, אנחנו נוכל להיאבק בקורונה, לא אומר נמנע אותה כליל, יחד עם החיסונים, אנחנו עד סוף שנת 2021 נדע שעברנו את המשבר הזה. אבל צריך להבין שזה ייקח את הזמן הזה, ולא להיכנס לאשליות. אמרת סלקטיבי, יש לך... למשל, את מי היית עכשיו מבודד, נאמר? תראה, בוא עכשיו נאמר, פתחנו את הקניונים. כן. אז אני לא אומר לפתוח את הקניונים באופן גורף, בלתי מוגבל. כמובן שחייבים להציב קריטריונים, מדדים, כמותיים, כן. בדיקות, וכל הקשור בכך. אנחנו, כמו שאני אומר, צריכים לשנות את האיך. איך אנחנו פותחים. אני גם הייתי אומר לפתוח מסעדות, הייתי אומר גם לפתוח בתי קפה, לפתוח עולמות תרבות גם כן. אבל בריחוק אנושי אחד מהשני, לפתוח גם את הבידור, לפתוח את הכל, אבל לא לחיים נורמליים. אוריאל, השאלה אם אפשר להקפיד על זה בחברה הבלתי ממושמעת שלנו. אז זה כל העניין, שאם יהיה גם טיפול טוב יותר במה שאנחנו קוראים ניתוק שרשרת ההדבקה, ואם אנחנו נדע איפה נוצרה הקורונה, אז באותו בית קפה שאנחנו נדע ששם הוא חולל פרצות של קורונה, אותו אנחנו נסגור. לא את כולם, כן, לא כן. את כולם, זה שילוב של שלושת אמצעים שתרשה לי לומר לך גדעון, כן. דיברתי עם כמה אנשים שמומחים ובינים בנושא, אמרו לי וואלה אתה צודק, אבל צריכים לעשות את שלושת אלה טוב מאוד. אתה מציע אותם באופן מעשי, חוץ מהתוכנית שאתה מדבר, אתה פונה אליהם? בוודאי, אני אומר לזה, קודם כל אני גם מתבטא במקומות אחרים, אני גם הבאתי את המכתב, אז ראיתי שזה לא חודר, זה לא מחלחל. תראה, למה? כי כל השגיאות שהם עשו גדול ודיברנו עליהן, למשל המניעה של פתיחת חנויות רחוב, הדחייה הזו שלושה שבועות, ארבעה שבועות, הייתה מיותרת, גרמה נזקים איומים, ללא שום צורך. כן. וגם ההחלטה האחרונה, העניין הזה של פיילוט לפתיחת קניונים, זה היה החלטה כושגויה. מאיפה זה נובע? איך אנשים יכולים לקבל החלטות כל כך שגויות? זה נובע מתפיסת עבודה קלוקלת. ואת זה הם צריכים לשנות, לשנות את תפיסת העבודה שלהם. צריך להכניס להם את זה בחשיבה. אם לא נצליח, אנחנו נקבל עוד סבבי סגרים, וסבבים של מתווים מדורגים של יציאה מהסגר, ואנחנו פה נהרוס באמת חלק גדול מהכלכלה, ואני לא צריך לדבר כרגע, על כל הפגעים החברתיים שזה יכול לקרות. יפה אוריאל, אתה ממש אמרת דברים של טעם בדיוק, 4, 5, 3, 2 שניות, תודה לך, נעמת לנו עד מאוד, בעין. תודה גדעון, ותרשה לי להודות גם לכל המאזינות והמאזינים. תודה לך, יום טוב. כל טוב. ואנחנו.